שלום, כאן גיא הרדוף, אנחנו היום ב-13/6, 9 לפנות בוקר, ואני רוצה להראות לכם מה קרה מה-3/6, זאת אומרת ב10 הימים האחרונים, אצלי בקבוצה בשי מועדון צרכנות נבונה, ויש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 אנשים שהצטרפו ב10 הימים האחרונים. זה כמעט בן אדם ליום, זה קצב הצירוף שאני משתדל להקפיד עליו, והוא אגב רק עולה, כי יש עוד אנשים שמתחילים לעשות את זה בקבוצה שלי. ואם אתם הייתם מצטרפים בפעם הראשונה שדיברתי איתכם על זה, או בפעם הראשונה ששמעתם על זה, היום הייתם מרוויחים סכום כסף מסוים. אז מה קורה? אני בחודש האחרון בעצם מפרסם יותר ויותר פרסומים, ואנשים קוראים, מבינים את הרעיון, אומרים גם אני רוצה להרוויח הרבה כסף, גם אני רוצה להיות חופשי כלכלית, גם אני רוצה לפטר את הבוס שלי, גם אני רוצה לחיות איך שאני רוצה, בתנאים שלי, גם אני רוצה לחיות ברווחה, ונמאס לי מהחלטות של ביבי, או של לפיד, או של מי שזה לא יהיה, שקובעות את מסלול החיים שלי, כי אני לא יכול כשאני רוצה, או מהבוס, כן? כי אני לא יכול כשאני רוצה לקנות משהו, או לצאת לחופשה, או רכב חדש, וכל הוצאה הכי קטנה, שקצת מעבר לסדר יום, כמו להתקלקל לרכב, צריך להדק חגורות. ואנשים אומרים, לא טוב לנו, אנחנו רוצים לשפר, יש פה אפשרות להרוויח עשרות אלפי שקלים כל חודש, בואו נעשה את זה. אני מזמין גם אותך וגם אותך לחשוב, נפסיק להתנגד, לפתוח את הראש, להבין איך זה עובד, להבין שגם אתם יכולים, כי כל אחד יכול, ולהתחיל לעשות את זה. אין פה מה להפסיד. העלות החודשית היא כולה 110 שקלים. בהצטרפות חד פעמים לכל החיים 150 שקלים. יש פה 6 מקורות הכנסה שונים, תמורת 110 שקלים ומעט עבודה. ממש מעט עבודה. אתם צריכים לצרף 4 אנשים. לא משנה בכמה זמן. 4 אנשים. כל אחד יכול לשלם 110 שקלים, כל אחד יכול לצרף 4 אנשים. אז תראו, 8 אנשים ביום הצטרפו, 8 אנשים בחודש הצטרפו בחודש האחרון. אני כבר לא מדבר על האחרים שהצטרפו קודם. נצלו את ההזדמנות, נצלו את המומנט, זה עכשיו מתחיל להתגלגל כמו כדור שלג, וכל מי שיצטרף עכשיו ירוויח. להתראות, גיא הרדוף.